הייתי עשה דברים, הגאון הגדול, מורנו הרב אליהו, אברג'ל שלי איתה, וכבוד. מחבר רשות, שמונה חלקים, דברות אליהו, וממשיך דרכו בקודש של הגאון הגדול, סבת למשפטים הרב שלום משאש, כמו שרבי שלום כותב, בהסכמה לחלק דברות אליהו, חלק ג', כותב על הרב אליהו, על מורנו ורבנו, כותב שרבי אליהו יודע את הלקרב ואת הלרחק, וכבוד הרב. עוד ידידי, אהובי, חברי מנוער, הגאון הגדול, אבידין מקודש, הרב משה חנון השליטה, כבוד הרבנים היקרים, כבוד הקהל הקדוש, כבוד ידידי, רב פעלים לתורה ולהיראה, הרב הסולין, כתוב עושה אוזניים לתורה, שלא תשתקח למנהגים ולכל דבר שבקדושה לעשות לו אוזניים ולייצב אותו לדעת שהדברים לא מביקח אלא לכל דבר ודבר יש לו יסוד לכל דבר הוא יסודתו בהר הקודש הרב חנונה היינו יחד כל השבוע בכנס דיינים, מתי כבוד הגיע? תגיד, רבע לשמונה הגעת לירושלים? לא, אני הגעתי קצת לפני כן, אתה בטח הלכת לטבריה, לא? הוא טברייני במקורו, אז בטח עברת לטבריה, לא. אני באתי לכאן ישר למוסיוף לשיעור, ועכשיו יכולתי להתפנות, ואני מבקש ממש סליחתכם שהגעתי ביחור. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. מה משה רבנו? הרי מה תפקידו בכלל? מקהל קהילות. משה לוקח את האוהל מחוץ למחנה, יום יום באים אליו, מלמד תורה. אהרון, תפקיד אחר. עושה שלום, בין איש לאשתו, בין אב לביתו, בין עוריה בית אביה. אבל משה רבנו תפקיד אחר. אי אפשר שרב יעשה את הכל. גם ללמד תורה וגם להתעסק עם הציבור. זה דבר קשה. כל אחד ייקח את התפקיד. ודאי אהרון היה גדול בתורה, אבל הוא הקדיש את עצמו. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, מקריבן לתורה, לא שלמשה רבנו, חס ושלום לא, אבל היה לו במידה מסוימת, לא כמו אהרון. עד כדי כך אומרים, מה שרב יעשה, הוא לא יצא ידי חובת הציבור. מה שתעשה לא תצא ידי חובה. כתוב, ויקנאו למשה במחנה, לאהרון קדוש השם. מה זה וקנאו למשה במחנה לאהרון קדוש השם? אנשים מטבע הדברים יכולים להיות מרוצים מאהרון. למה? אוהב שלום, רודף שלום, נמצא בתוך המחנה. למה אתה לא מדבר עם החבר? למה אתה לא מדבר עם אשתך? למה אתה לא מדבר? מסדר את העניינים. מטבע הדברים זה ודאי רב הכי אהוב על כולם. תדעו לכם גם לאהרון היוצרות. וקנאו למשה במחנה לאהרון קדוש השם. לאהרון אומרים לו, אדוני, אתה רב, מה אתה עושה פה? אתה קדוש השם, תלך תשב בית כנסת, תלמד תורה כל היום, אל תבוא לבלבל לנו את המוח, למה אתה רב, למה אתה זה, בוא נעשה שלום. וגם למשה היוצרות. משה לא התערב בעניינים של אחרים. אבל היו כאלה באו בטענות משה. למה אתה לא בא למחנה? מה אתה יושב לך שם? אני זוכר פעם, ראיתי באיזה ספר בא המגיד מדובנה, אצל הגר"א. אמר לו, מה, חוכמה לסגור את החלונות
ונסגר בתוך ארבע עמות של הלכה? תצא בחוץ, תראה אנשים, נראה את מכיר. אבל אז אני לא לומדים תורה עם חוכמות. לא צריך עם חוכמות. מי שמגריש עצמו לתורה, באמת לתורה עד הסוף, הוא מסוגל גם לציבור יעשה. לומר לכם, וכאן נאור למשה במחנה, על משה היו טענות, למה אתה לא בא למחנה. לאהרון, גם כן היו בטענות. אתה קידוש השם, מה אתה מתערב בענייני? אדם צריך לדעת, לעשות, לא צריך לשאול, להתחשב מה אומרים, מה יאמרו. אתה מתאים לזה דבר, תעשה אותו במנו מובנה של המילה. ויקהל משה את כל עדת בן ישראל. אומר האלשיך, מה הדגשה את כל עדת בן ישראל? לא כולל ערב רב. ערב רב, משה רבנו לא קיבל אותם. בכנס הזה שעשה משה רבנו ויקהל משה את כל עדת בן ישראל, לא ערב רב. למה? מי שעשה את העגל זה הערב רב. רד כי שחית עמך. עמך בנו עמי, כן. זה הערב רב שקיבל אותם משה רבנו על דעת עצמו. אלה עשו את העגל. אלה היו מלומדים בכישופים. הטובה יצא העגל הזה. אמנם נקרא על שמו של אהרון בגלל שהם יעורי. אבל העגל נעשה על ידי ערב רב. ואם כן השאלה נשאלת, שואל על שייך, אז מה זה העניין של עם ישראל? ערב רב עשה את העגל, הקדוש ברוך הוא אומר, ערב ממני ואשמידם ויעשך לרוי גדול. למה תשמיד? מה קרה? ערב רב עשה את זה. ועוד יותר, אחרי שהקדוש ברוך הוא סולח לנו. ומסלחתי כדבריך, וביום פוקדי, ופקדתי עליכם כשעכם. התיק הזה לא נגמר. עד כדי כך אמרו חכמים, כל צרה שלא תבוא על עם ישראל שאין בה ממעשה העגל, כמעט ולא. הכל יש בו מעשה העגל. מה קרה? זה ערב רב עשה. התשובה היא כך. וכי מותר לערב רב, לעשות מה שהם רוצים בתוך מחנה ישראל. מותר להם להשפיע את התרבות שלהם עלינו. אבל מה כתוב שם? וירא את העגל ואת המחולות. משה רבנו לא כעס מהעגל. גם היום יש לנו הרבה עגלים. דמויות של עגל. כדורגל זה לא עגל. זה עגל. טוטו זה לא עגל. עגל. הופכים אותם, הופכים את הדברים האלה לבעלי חשיבות. יש לנו הרבה עגלים. השאלה, מה אתה עושה לעגלים האלה? אם אתה עושה להם פרסומת, אתה ממסד אותם, אתה הופך אותם לבעלי ערך, זו הסכנה. אם היו עובדים את העגל באיזה חור, באיזה מקום, לא אכפת לנו. ויער את העגל ואת המחולות, לעגל עשו מחול, רוקדים מסביבו, שעובר פה אותו להבדיל אלף הבדלות, בהכנסת ספר תורה, הרי כולם יוצאים. ואם עובר של דברים אחרים בשכונות אחרות, כולם יוצאים. הפרסומת, המחול מאוד מאוד משפיע. ויער את העגל, זה לא נורא. ואת המחולות, עושים לזה מחול. מחול לעבר הזרה, אתה הופך את זה לבעלת ערך. ויש השפעה מאוד על הציבור הרחב ובמיוחד על הנוער. לכן הקדוש ברוך הוא כעס. הרף ממני ואשמידם. איך עם ישראל נותנים לערב רב להשתולל ולעשות מה שהם רוצים? מה, הם באו להשתלט עלינו? יהיו בעלי בתים עלינו, הם יגידו לנו מה לעשות?
לכן משה רבנו עליו השלום, כדי למגר את ההתקהלות הזו שהייתה לעל העגל, אז ההתקהלות הכי גדולה. כמה היה ערב רב? שאומרים 3,000, שאומרים 30,000, בואו נלך 100,000 היום. אבל כמה ההתקהלות של משה רבנו הייתה? כמעט 30 מיליון. אתה יודע איך? פעם לקחתי מחשב, פעם המחשבים, כשאתה היית מעמיס עליהם הרבה, זוכר רבי משה, היו מתקלקלים באמצע. לקחנו מחשב, התחלנו לעבוד, 6 בקרס 1, מינימום היה לכל אחד היה לו 4 נשים, 5 נשים, לכל אחד היה לו בית ספר, גן, זה. בסוף יצא לנו בערך בין 26 ל-30 מיליון. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ללא יוצא מן הכלל. ללא יוצא מן הכלל. עכשיו כשנוער מסתכל על אותה הפגנה של העגל שהייתה לפני כמה ימים, מסתכל על ההתקהלות של משה רבנו, איך היום אומרים, היו בהלוויה פלונית כך וכך היה. מה זה? זה מראה על חשיבות, זה מראה על ערך. משה רבנו רצה למגר ולטשטש. ומה? ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ללא יוצא. אבל רק בני ישראל אומר על שם. הרב רב לא. שלא יבלבלו לנו את המוח, שלא יטשטשו לנו. מוריי ורבותיי, ידידנו הרב אסולין, שליטה. כפי שאמרתי, עשה אוזניים לתורה, במאמרים, בספרים, להפיץ ולמסד ולחזק את המנהגים שלנו, שכולם מסודתם בהר הקודש, על ידי גדולי תורה, גדולי הלכה. והוא משתמש בשיטה של משה רבנו, ויקהל משה. להקהיל קהילות, כאשר מקהילים קהילות לכבודו של הקדוש ברוך הוא, הדבר מתחזק, משתרש. אנחנו מאחלים לו, כל החברים העוסקים במלאכת הקודש, אריכות ימים ישנים, דשנים ורעננים, ונזכה יחד להגדיל תורה ולאדירה ולראות טובה וברכה. אמן כן יהי רצון. חזק וברוך למורנו ורבנו שליטא. כעת, כאן המקום בעצם להודות לכל הרבנים שטרחו ועודדו את האיגוד, שכמו שאמרנו בראשית דברנו, שיצאו כמה קבצים, שהרבנים יכתבו שם מאמרים, הן הבחורים, הן האברכים, וגם יתקיימו כפעמיים מבחנים על פי סימני השולחן ערוך ומקורות של ספרי פסקי ומנהגי רבותינו, ולמצטיינים במבחנים עצמם תינתן כמובן מלגה. כל מדי חודש בחודשו אנחנו נמשיך לקיים את המפגשים עצמם, שנעמוד גם בנושאים סוגיות, גם בהלכה, גם במנהג, ולאחר מכן נדבר ויישאו דברים, לקחת דמות אחד מרבותינו או אחד מהקהילות שהיו במרוקו. וכאן המקום באמת להודות לבעלי האכסניה של תורה, הרב מרדכי הכהן שהעמיד את המקום לרשותנו, וגבי הגאון הגדול, הרב ישוע ממן, זקן רבני מרוקו, היינו בביתו כבר פעמיים כשהגענו כאן לערב, הרב פשוט אתמול יצא, הגיע מבית הרפואה לביתו, הרב מתפנה והרב יוצא, מתפנה וחוזר, אמר עד רבן, מבקש מכל הציבור סליחה, ואני מברך אתכם, שתעלו מעלה מעלה, והוא אמר, תבקש, תפללו, לרפואתי מרכילות סבא, נהיה חזק בני, ובוודאי יבוא, ונעצים לברכותינו, ואת זה המקום, ושהציבור ירבה בתפילה ותחינה לרפואתו של הרב ישוע ממן, שרק בשנה האחרונה הוא היה למעלה משלוש פעמים, בבית החולים, זה המקום באמת להתפלל ולאחל לרפואתו, והמקום גם להודות לרב שלמה פרץ, לרב תורג'מן, מזכיר של האחדות, הרב נתנאל, הבצרור, החזן הדגול, שהגיע מהעיר צפת, וכל מי שטרח וכל מי שעמל, ברכת השם עליכם, ומעל כולנה הרבנים שטרחו ומחזקים את כל הפעילות, ומה שהדברים ימשיכו, לא רק היום שעשינו ערב עיון, אלא דברים שילכו וימשכו, באמת כאן המקום לברך אותם לאורך ימים,
וחזקו ואימצו. רבי חנניה בן הקשה, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שלמען הפת מצית כל ידי תורה ויד. גדל והתקדש שם רבה, ועד ירק מבותיה וימניך מבותיה ועצמה פורקנה ויקרב משיחה. היכון וביום יכון חי לכל בית ישראל, ועגלה וזמן קריבים לו אמן. ושומר רבה מברך, לעלם מעל מעל מיה יתברך, משתבח ויצפר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה וריחו, לילה מכל ברכתה, שירתה, שבחתה, מלחמתה, אמרם לעלמה ואמרו אמן. על ישראל והרבנן והתלמידון והכל תלמידי תלמידון, יתבין ועסקין ואורייתה קדישתה, ויבאת ראה דמך אתר ואת הרי למכון ולסון למחינה וחזדת חי הריכם וקדום הראשון ובעריו ואמרו אמן. ואמר אבא מן שם היה חיים מסבא ושעה מלחמה סלזה באופה וסלחה וכפרה ורבע ועצר לנו כמה מוסאי ואמרו אמן. עשה שלום ומה בו ורחמה ויעשה שלום עלינו כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. לכולכם ירוחים, כל מי שירצה להירשם לכינוסים הבאים ניתן להירשם בכניסה, ויש שם תמונות ויש חוברות, כל אחד יכול לקחת תמונות ומחוברות בכניסה, ובעזרת השם לחודש הבא נעדכן את כולם על השעה ועל המקום. ברוכים תהיו.